רק אצלנו ב-88. עכשיו ממשיכים כמה עשורים קדימה. עם ה-White Stripes. בעולם שקל למצוא בו רדידות מוזיקלית, 88 הייתה כמו אח גדול שמלמד אותך להקשיב למוזיקה חדשה. היא מוזיקלי ייחודי שחסר בתחנות המתחרות. והנה הגיע שמוע לאוזניי, שהעבירו לאחרונה מגהץ עם ניסיון רב בגיוץ, והוא מיישר את הקצוות והופך את התחנה הזאת למשהו אחר, הרבה פחות מאתגר וניסיוני, הרבה יותר צפוי, נדוש ותחום. 88 איבדה את הקסם שלה, כך טוענים המאזינים הוותיקים וכמה מאנשי התחנה, ברגע שעברה לפעול במסגרת האגיד השידור הציבורי. 88 הפכה לתחנת להיטים. וזו בעצם הבגידה בתפקיד הזה של שידור ציבורי. במקום להיות תחנה פלורליסטית, חופשייה, שמייצגת מגוון זרמים ודעות, אנחנו מקבלים צמצום, תחנה של להיטים, תחנה עם אותה מוזיקה תכונה שכולנו מכירים, ועל זה המאבק. אי אפשר לנצח אנשים שפועלים מהנשמה, גם אם תכחיש אותנו בוואלה. מה הבעיה היום בלבוא ולשבת קצת על הפלייליסט שמוזיקה תהיה יותר נוסעת, יותר קומוניקטיבית? אני רוצה להרוויח כמה שיותר מאזינים. מה בדיוק הבעיה? מה הבעיה היום בלנסות להוביל מהלך שלא יהיה לי 300,000 מאזינים, שיהיה לי 3,000,000 מאזינים? יש עדיין התרגשות לפני שידור? בטירוף. לא רואים עליי, אבל בפנים פרפרים. הנה שיר שאני מאוד אוהבת, של להקה רטורית. הלהקה של יוסי אלפנט, זכרו לברכה. איזה תוכנית את מגישה עכשיו? עכשיו זו תוכנית יומית שמשודרת כל יום בין 3-5, תוכנית של מוזיקה מעורבת, מוזיקה מגוונת. מי ערך אותה? אני עורכת אותה ביחד עם נעמה הדסי. עכשיו ב-88, טל ארגמן. לפני כן היית עורכת לבד? כן. טל ארגמן, מגישה ותיקה, ערכה בעבר את התוכניות שלה בעצמה. זה שהצמידו לך גלגלצית צעירה, נשמע לי בלתי נתפס, ואת עושה את זה רק כי אין לך ברירה וזו פרנסה. זה לא נכון. אני מתה על נעמה, אני חושבת שיש לה טעם מדהים, אני לומדת גם ממנה. היא אוהבת נגיד פולק אמריקאי, לא היה לי קשר לפולק אמריקאי. משנים לכם את העריכה? כן, משנים, אבל לא בטירוף. אתה יודע, אם זה נגיד שיר שהיה לפני שעתיים, אומן שהיה לפני שעה, זה נראה לי הגיוני שישנו את זה, למה שזה יהיה כל הזמן אותו שיר, זה לא הגיוני. בועז, מה אתה עושה בימים אלו? קורא. כותב נובלה אירוטית שתצא בחורף, מבלה עם הבנות, חופש גדול, נהנה מהקיץ. שומע 88? בטח. בועז כהן היה אחד השדרים המובילים בתחנה, אנציקלופדיה מוזיקלית שיודעת לגלות למאזין שירים קסומים, לשלב בין המוכר לנסתר. הפנינים הם פנינים, אני שם לך אותם פה, שם אותם כאן, הן יכולות להתפזר, הן פנינים, זה לא משנה את מהותן. מה שהופך אותה למחרוזה של פנינים, זה החוט השקוף והבלתי נראה. זו עריכה מוזיקלית. השדרן, העורך, החליט שהספיק לו עם השיטה החדשה, והוא התפטר. האווירה מאוד מאוד קשה. בחיים שלי לא ראיתי שדרנית יושבת מול עריכה וממררת בבכי. זאת אומרת, זו תופעה מטורפת. מאנשים שעורכים ומגישים בעצמם, ואין עליהם פיקוח. לאנשים שבעצם הופכים להיות סוג של פקידי עריכה, משוכללים יותר או פחות, תחת פיקוח יומיומי, או אפילו מספר פעמים ביום. אני לא יכול להסתדר עם זה. בבדיקה שעשינו בשיתוף חברת מדיה פורסט, ברשימת 20 הזמרים המושמעים ביותר בתחנה, לפני המעבר לתאגיד השידור הציבורי, 50% מהזמרים היו ישראלים. אחרי המעבר, רק 4 זמרים שהושמעו היו ישראלים, כ-20% בלבד. ירידה חדה בחשיפה שלהם לציבור. לפני כן ידעתי שאם אני אשלח שירים שלי לגלגלת, אז הם לא יעברו. אז היה לנו לפחות את 88, ידעת שיש שדרנים שיש להם אוזן פתוחה וקשובה על העניין. היום, הסיכוי שלך פשוט להביע או להציג או לתת איזשהו קול או נוכחות למישהו מהפריפריה. קלוש. מה, היום הרשת החברתית היא עצומה, היא ענפה. היוטיוב עושה את עבודתו נאמנה. אני חושב שברדיו היום ממסדי לכאורה היום, שהוא הופך להיות בין אם רוצים בין אם הוא לא רוצים, לא תמיד יש מקום לזה בצהרי יום, שזה עוצר חטס ב-BPM. לא תביאו את המגניב, את המיוחד הזה, כדי להיות מה שנקרא תחנה נעלה. אוטובוסים גדולים, עם נוסעים וצללים,
הגיע מנהל חדש, החזון שלו, להגיע לכמה שיותר קהלים. אומן שאין לו השמעות ברדיו, בעיקר ברדיו הישראלי, הרדיו הציבורי, כשהוא נתפס כתרבות, כאומנות, ולא איזה פולקלור מהפריפריה, יש לו בעיה. ואם אתה שם ואתה אומר, אוקיי, אם עד עכשיו זה היה ככה גבולות התרבות הישראלית, עכשיו זה התרבות הישראלית. זה אני האיש הקטן הרדיו. יובל גנור ניהל בעבר את 88, הוא חווה על בשרו שערה דומה לפני 8 שנים. עשיתי הרבה שינויים בלוח השידורים, זזתי אנשים מהבוקר לערב, מהערב לבוקר, הורדתי תוכניות, הוספתי תוכניות, והיה עליי עליהום מאוד מאוד דומה למה שיש עכשיו. זה כותבים עוד לפני אפילו ששודר שיר אחד במסגרת הלוח שאני עשיתי. זה כבר היה אחרי יום שידורים אחד. אחרי יום שידורים אחד כבר הסיקו מסקנות של איך ייראה כל הלוח. שלום לכם, אחר צהריים טובים. נעמה דסי עורכת את המוסיקה כאן באולפן ירון חי מנשן. כאן 88 משדר חודש, חודשיים, זאת אומרת, תנו צ'אנס, תנו לסיפור להתפתח. לא, אין צ'אנס, זה לא... אתה רואה מה קורה, שיתחו את הכל, הרסו את הכל ועושים משהו חדש, שזו תחנת להיטים בוודאות. יש להם איזה מישהי נוסחה כזו, כך וכך שירים משנות ה-90, כך וכך שירים משנות ה-80, אתה עוטף את זה באיזה ממש נוסחה מתמטית. וב-88 הקודמת לא היה מתמטיקה, היה רוח. בוקר טוב, עד 10, באשר עמכם, רק אהבה. התחנה צריכה שתהיה לה אמירה, היא צריכה שתהיה לה שפה מאוד מאוד ייחודית ומוגדרת. לפני זה היה כאוס רדיופוני, זו הייתה התכתבות בין התוכניות. ובפלייליסט בעיניי יש איזושהי האחדה שהיא חשובה לתחנת רדיו. הגיעה נעלה חדשה עם תפיסת עולם אחרת, עם תפיסת עולם מוזיקלית, שונה אולי ממה שהיה מקובל לחשוב בתחנה. מה לא בסדר בזה? ואולי האגו הניע אותך. אני מציע לכל אדם שאומר, אולי האגו שלך, שיחשוב מה זה אומר לוותר על משכורת, על תנאים של עובד מדינה, לשבת בבית בגיל 53, עם הלא נודע, ואז לחשוב מה זה אומר המשמעות הזה של אולי האגו הניע אותך. הצורה שבה הכל נעשה היא צורה אגרסיבית מאוד, היא צורה קיצונית מאוד, לא לגיטימי בעיניי. העניין הזה של התעסקות יומיומית, פרטנית מאוד, עם תוכניות שאני עורך ומגיש. כאן 88 השתנתה ברגע אחד. ימים יגידו אם השינוי יביא לקהלים חדשים, דבר אחד בטוח, למאזינים הוותיקים, 88, התחנה שהכירו ואהבו, כבר לא תשוב.